תכווין מאיידה בץ לוולפרוק, הוא ניצח מהמגדלור, אתה לוקח את הפיקס מהוולפרוק, איידה בצל, ואתה מותח תכווין, זהו שלום רב לכולם, כאן השדרן חיים קשה הבנה. אני נמצא פה בקציני המאקו ברגע מסעיר ביותר, כאשר יש לנו בן אדם למעלה שרוצה להתאבד. הסיבות אינן ידועות כרגע, אנחנו נעלה לברר את זה. כפי שאתם רואים אותו שם. כפי שאתם רואים זה מקום גבוה בהחלט, ותוצאות יהיו גרועות למי שיפול מפה, אז בואו נשכנע אותו לא לקפוא. ובכן רבותיי, רפי, חבר'ה, אחרי טיפוס קשה של בניין ארוך וגדול מאוד, הגענו, והנה המתאבד שלנו פה, בואו תראו אותו, מפגיש פה. כן, שלום, מה שמך בבקשה? קוראים לי תומר סיבוני. תומר סיבוני, זהו שמו, כן. תומר, מה הסיבות להתאבדות שלך? איזה התאבדות? מה אתה רוצה ממני? למה? אבל החיים יפים, החיים יפים, אתה צריך רק לדעת איך להסתכל עליהם. נכון, החיים יפים, תראה איזה נוף יפה יש כאן, אה? אתה לא יכול לעשות לי את זה! צופים בנו בסידור חי, תתאבד! למה? החיים שלי יפים! לא! את הנוף! מה? חיים? חיים! כן רבותיי, טרגדיה נוראית. מה שקרה פה, תומר סיבוני קפץ, היה נחוש בדעתו, איבד את חייו, לא הצלחנו לשכנע אותו. תנחומנו למשפחה, ובחזרה אליך רפי. בוקר טוב לכם תלמידים. היום אני רוצה להקדיש את השיעור לשיעור אקטואלי. אז נתחיל בשיעור אקטואלי. המורה, לפני שמתחילים בשיעור יש שאלה קצרה. כן, נוח. המורה, אני לא מבין למה סלאב הביא כאפה לקובי וקובי עף לבית. אתה יודע מה היה שם. תגיד לי, אתה היית בבואף לה... אתה! מה? תעודת קדט בבקשה.
צא בבקשה מהמכונית ופתח לי את המיטה. חולצה לבית ספר לקציני ים בעכו, להשיג רק באפסנאות. יש לך נעליים קיווי, קונים אצל יובל ב7 שקל. תראו, לא יורד.